כולם יודעים שהמושג של שמירת הזמן היא מאחד מהמושגים הכי נעלים בתורת המידות, תורת החסידות. מה הזמן באמת אומר לנו? מה אנחנו מרגישים כלפי קצבאות של זמן? כולם חושבים שכדי לעשות ולהגשים דברים גדולים צריכים כמויות אדירות של זמן, אבל ההפך הגמור הוא הנכון. לפעמים, תוך כמה דקות אפשר להמתיק דינים ולהשיג דברים עצומים ונפלאים. מסופר על רב חצקל מקוזמיר, שכמובן הוא הראש של חסידות מוז'יץ, מתלמידיו הגדולים של החסידות מלובלין, שפעם אחת בראש השנה הוא אמר לשמס שלו, אמר לו, תאיר אותי באיזושהי שעה ספציפית, והשמס העיר את רב חצקל מקוזמיר משינתו 10 דקות לפני הזמן שהוא אמר לו. 10 דקות. באותה שנה היו הרבה ניסיונות קשים מאוד לקהילה של רב חצקל מקוזמיר. ורב חצקל היה אומר במשך השנה הזאת, וואי, אם רק היו לי את עוד 10 דקות האלו של השנה, מה יכולתי להשיג, כמה דינים יכולתי להמתיק? 10 דקות. אז שנזכה גם אנחנו לדעת ולהבין את העומק, באמת העומק של כל דקה ודקה, כי לעולם אינך יודע מה אפשר להשיג בזמן כל כך מוגבל.